לא תילה שאתה הים מתקרב, רוחות חזקות, חזקות מאוד, הלב מתלהב. עוברים מאי לאי, הנוף משתנה, האופק גדול, אתה נהנה. עוברים מאי לאי בים הכחול, רוחות חזקות עוצרים לאכול. האופק מתבהר, מתמלא באלכוהול, עוגנים במפרץ בלי חול. איזה פינוקים, ארנון. אחרי זה הוא עושה מסאז' גם. אחרי שהוא מתעורר אני עושה לו מסאז'. זה אחרי הקפה. הקומנדו של ארנון, אין כאן טירון, הכל בשליטה, עולים ליחדה, הרב מדבר 3 דקות. דרשות עמוקות, נשמות נפתחות. עוברים מאי לאי בים הכחול, רוחות חזקות עוצרים לאכול. האופק מתבהר, מתמלא באלכוהול, עוגנים במפרץ בלי חול. מה אתה עושה רבי שוורץ? זהו, פנס, אור פנים. אור פנים. קרן אור פניו. זו יחדה אחת במרחב הכחול, אין צורך בצי גדול או בנס, כשלב גדול הכל כיף. עוברים מאי לאי בים הכחול, רוחות חזקות עוצרים לאכול. האופק מתבהר, מתמלא באלכוהול, עוגנים במפרץ בלי חול. מה אתה עושה פה, סקיפר רודין? זה רק תפריע לי עכשיו, אני מרוכז בזה, תראה, תפסתי דג. אני שואל אותך מה אתה עושה. מה תפסת דג? דגים יש פה. וואו, איזה יופי, דג. דג מקפץ. ים הכחול, רוחות חזקות עוצרים לאכול. האופק מתבהר ומתמלא באלכוהול, עוגנים במפרץ בלי חול. יאסו. עוברים מאי לאי בים הכחול, רוחות חזקות עוצרים לאכול. האופק מתבהר ומתמלא באלכוהול. איזה הפקה הגענו למיני פלוטילה שלנו. אנחנו בין מכנסיים כאלה. אולי ניתן מכנסיים. אנחנו הזמן.